אמסלם, בבקשה. לא, זה זכות של המציעים. תיגש לפה. לא שומע. אין התנגדות. רק שנייה, היא רוצה ל... אה, כן, דבר. אל תפעיל, חכה. מה אתה מפעיל עכשיו? אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, חבר הכנסת גפני, האמת, אני מתבייש שחוק כזה בא לכנסת ישראל. אני עד עכשיו חשבתי, אנחנו מדינה יהודית, אבל יש פה אנשים שחותרים תחת כל יסוד יהודי. הרי מה קרה עד היום? עד היום רוב הציבור כיבד את זה, הכל היה בסדר. אבל כמה מהצד הזה וחבריהם, כאלה שהפגינו כנראה בכיכר, באו אמרו למה לא נכניס חמץ שבוע בשנה? אני אסביר לך, סגלוביץ', אני אסביר לך. אתם עושים כל יסוד יהודי. יש לך שעון יפה מאוד, אל תדאג. כל שעון יהודי, אין לי רולקס כמו שלכם. כל רמז, כל יסוד יהודי. אני מבין. הערת ביניים נשמעה. אני מבין. הערת ביניים נשמעה. חברת הכנסת שאשא ביטון. ואני מבין, גם רם בן ברק, אם יהודי רוצה עכשיו לעלות להר הבית עם לפה ברמדאן, אתה תומך? למה לא? בוודאי! למה? אתה לא תעלה לפה, תגיד. אתם פוגעים ברגשותם של הערבים? אתם רומסים כל יסוד יהודי. אני מתבייש כיהודי שאני צריך לדבר במדינת היהודים על זה, בכנסת ישראל. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, רם בן ברק. אני מתחיל לקרוא קריאות ראשונות. משהו יותר חמור מזה. אתה לא מבין שאתם פוגעים בביטחון מדינת ישראל. אז כן, אני אסביר לך למה. חבר הכנסת בלו. אני אסביר לך. פעם אחת תבין משהו. שב, אל תצרח, שב. חבר הכנסת הרצנו. מר הרצנו שלקחת בעלות על כל הלהט"בים, שב. חבר הכנסת. רק שנייה. הלהט"בים רק שלכם, אבל שב. מלאם בן ברק, אני רוצה להתחיל משהו. חבר הכנסת הרצנו, קריאה שנייה. חבר הכנסת. לא תצרחו. רון, קריאה שנייה. מר מיקי לוי, איפה אתה? עכשיו אני אבקש להוציא אנשים. אני אבקש להוציא אנשים. מיקי לוי, תבוא עם העניבה, תספר לנו עכשיו איך אתם מתנהגים. בוא אני אגיד לך, רם בן ברק. אתם פוגעים בביטחון מדינת ישראל, אני מבין למה. חברת הכנסת ביטון, קריאה ראשונה. אני אסביר לך. חבר הכנסת הרצנו. מה זה כמו מקרקרים פה, לא תרנגולות. נא להוציא חבר הכנסת הרצנו. תקשיב לך אתה, סגלוביץ', החכם מאוד. ספר לנו אחרי זה למה מחקת את כל הפגישות ביומן עם אשכנזי. ספר לנו אחרי זה. אחרי זה ספר לנו, כן, למה שיבשת חקירה כראש להב. השעה 3:45. חבר'ה, אני שמח שיש לכם רולקסים. הייתי בהפגנה ולא היה לי רולקס. אמרתי לו, אני אתפלל עליך שתהיה כמו כולם, שאין לך רולקס. עכשיו, אני רוצה לומר לך, רם בן ברק, הערבים המוסלמים, כולל נסראללה, הם מסתכלים עלינו. הם יודעים שיש יהודים שבזים למסורת. קורא של נסראללה נתן את נאום קורא העכביש, הוא לא התכוון שאין לנו צבא. חבר הכנסת רם בן ברק, הוא לא חשב שאין לנו צבא חזק. הוא הבין שיש אנשים כמוכם שמבזים את המסורת, ולכן המדינה היהודית בהכרח תיעלם. עם אנשים כמוכם בפסח המוסלמים, דרך אגב, תעיז להגיד משהו לגבי הדת שלהם. בבקשה, אתה פעם ראית את אחמד טיבי עולה כאן, מגיש הצעת חוק שפוגעת באסלאם? אבל לכם, אתם נאורים,
אתם צדיקים, אתם אנשי העולם הגדול. אלה שופטיך ישראל. רבותיי, השופט תמיד קורא דיאטת המצות. שופט דתי עלק לשעבר, לא מתבייש. פולגמן, גרוסקופ, אלה שופטים. אתם מבינים למה אנחנו צריכים את פסקת ההתגברות? אתם מבינים למה אנחנו צריכים שנה שתקר השופטים בבית המשפט? חבר הכנסת, אני מבטיח לכם, אם היה שופט ספרדי, לא עושה דבר כזה. למה? הוא בא מהבית, קצת מסורת. אצלנו יש מסורת בלב, זה מה שאין לכם. ולכן אתם מתכון להרס מדינת ישראל. זה הסיפור. אתם יכולים להתפוצץ, לצרוח. כל זמן שאתם עומדים וצועקים, כל אדם ישראל לא מחובר למסורת, זה שאלה של זמן עד שהמדינה הזאת לא תתקיים. אתם פשוט לא מבינים את הקשר. כל זמן שאתם תפריעו הוא לא יסיים. הבנת כשהלכת לשבש את החקירה, על מה היית צריך לחשוב? נא לשבת, נא לשבת. מר סגלוביץ', אם אתם לא יושבים הוא ידבר. מרול, תמשיך. אני מבין שאתה כועס למה הפסקת לטייל בעולם. רק שנייה. חבר הכנסת, אמסלם. למה אחד מהארגונים שלכם יעתור? יגיד פגיעה בתינוק חסר ישע. ואני כבר רואה את השופטים מקבלים את זה. רבותיי, אתם בושה לעם ישראל. כל זמן שאתם תפריעו. אנחנו עכשיו ניגשים להצבעה. אלה שיצאו יכולים להיכנס להצבעה. אנחנו מתחילים בסעיף ט', הצעת חוק זכויות החולה, תיקון הכנסת מזון ורזות רפואיים בחג הפסח, של חבר הכנסת משה גפני. הצבעה אלקטרונית, בבקשה, כולם לשבת במקומות. גם במרק אם אתה רוצה לדבר.